כרגע ההפרדה בין החולה שנשאר בתוך האוטובוס לבין שאר הנוסעים. הדוח השני זה לנהג האוטובוס. אסור לו לעלות יותר מ-20, 30 ו-40 נוסעים על האוטובוס. בסדר, גם הוא הולך לקבל דוח. לירושלים. אני מסביר לך משהו, תקשיב טוב טוב. אתה חולה קורונה מאומת. מלפני יומיים, מהשלישי לרביעי. אתה חולה מאומת, אתה חולה מאומת על פי משרד הבריאות. מה שעשית כרגע זה הפרת הצו, ואנחנו גם נאלץ לעכב אותך. מה שקורה כרגע, אתם הייתם באוטובוס שבתוכו היה חולה מאומת. לגביכם, כל מי שהיה בתוך האוטובוס, ככל הנראה יידרש להיכנס לבידוד במשך 14 יום ולדווח למשרד הבריאות. אז תהיו סבלניים, כבר יביאו לכם מים, יביאו לכם מסכות. אנחנו מטפלים בכם בצורה הכי מהירה והכי טובה שאנחנו יכולים. כרגע אתה מקבל דוח, סך 5,000 שקל. המשוע, מחליף הבא.